תהילים ליום ד' לחודש. מזמור לדוד, אדוני רואי לא אחסר, בנאות דשא ירביצני, על מי מנוחות ינהלני, נפשי ישובב, ינחני ומעגלי צדק, למען שמו, גם כי אלך בגי צלמוות, לא אירע רע, כי אתה עמדי, שבטך ומשענתך, המה ינחמוני, תערוך לפני שולחן, נגד צורריי. לישנת ושמן ראשי, כוסי רוויה, אך טוב וחסד הרדפוני, כל ימי חיי ושבתי בבית אדוני, לאורך ימים. לדוד מזמור, לאדוני הארץ ומלואה, תבל ויושבי בה, כי הוא על ימים יסדה, ועל נהרות יכונניה, מי יעלה והר אדוני ומי יקום במקום קודשו, נקי חפיים ובר לבב, אשר לא נסע לשב נפשי, ולא נשבע למרמה, עשה ורחה מאת אדוני, וצדקה מאלוהי ישעו. זה דור דורשיו מבקשי פניך יעקב סלע, שאו שערים ראשיכם, והנשאו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד, מי זה מלך הכבוד? אדוני עיזוז וגיבור, אדוני גיבור מלחמה, שאו שערים ראשיכם, ושאו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד, מי הוא זה מלך הכבוד? אדוני צבאות הוא מלך הכבוד צלע. חפי, לדוד, אליך אדוני נפשי אשא, אלוהי, בך בטחתי, אל אבושה, אל יעלצו אויבי לי, גם כל קובך לא יבושו, יבושו הבוגדים ריקם, דרכיך אדוני הודיעני, אורחותיך למדני, הדריכני ועמיתך, ולמדני כי אתה אלוהי שעי, אותך קיוויתי כל היום, זכור רחמך אדוני וחסדך, כי מעולם המה, חטאות נעורי ופשעי אל תזכור, כי חסדך זכור לי אתה, למען טובך אדוני, טוב וישר אדוני, על כן יורך חטאים בדרך, ידרך ענבים במשפט, וילמד ענבים דרכו, כל אורחות אדוני חסד ואמת, לנוצרי וריתו, ועדותיו למען שמך אדוני, וסלחת לעווני כרב הוא. מי זה האיש ירא אדוני יורנו בדרך יבחר? נפשו בטוב תלין, וזרעו ירש ארץ. סוד אדוני לרעב, ובריתו להודיעם. עיני תמיד אל אדוני, כי הוא יוציא מרשת רגלי. פנה אליי וחונני, כי יחיד ועני אני. צרות לבבי הרחיבו ממצוקותיי הוציאני, ראה עוניי ועמלי, ושא לכל חטאותיי, ראה אויביי כי רבו, ושנאת חמאס שנאוני, שמרה נפשי והצילני, אל אבוש, כי חסיתי בך, תום ויושר יצרוני, כי קיוויתיך, פדי אלוהים את ישראל מכל צרותיו. חפב, לדוד, שופטני אדוני כי אני בתומי הלכתי, ובאדוני בטחתי לא אמעד. בחנני אדוני ונשאני, צורפה חיליותי וליבי, כי חסדך לנגד עיניי, והתהלכתי בעמיתך. לא ישבתי עם מתי שב, ועם נעלמים לא אבוא. שנאתי קהל מרעים, ועם רשעים לא ישב. הרחץ בניקיון כפיי, והסובבה את מזבחך אדוני. לשמיע בקול תודה ולספר כל נפלאותיך. אדוני אהבתי מאוד ביתך, ומקום משכן כבודך. אל תאסוף עם חטאים נפשי, ועם אנשי דמים חיי, אשר בידיהם זימה, וימינם מלאה שוחד. ואני בתומי אלך, פדני וחונני, רגלי עמדה ומישור, במקהלים עברך אדוני. חפזיין, לדוד, אדוני אורי ואישי, ממי ירא? אדוני מעוז חיי, ממי יפחד? בקרוב עליי מרעים לאכולת בשרי, צרי ואויבי לי, הם חשלו ונפלו, אם תחנה עליי מחנה לא יירא ליבי, אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. אחת, שאלתי מאת אדוני, אותה אבקש, שבתי בבית אדוני כל ימי חיי, לחזות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו. כי יצפנני בסוכו, ביום רעה, יסתירני בסתר אהולו, בצור ירוממני, ואתה ירום ראשי על אויביי סביבותיי, ואזבחה ואהולו זבחי תרועה, אשירה ואזמרה על אדוני, שמע אדוני קולי אקרא וחונני וענני, לך אמר ליבי בקשו פנה את פניך אדוני אבקש, אל תסתר פניך ממני, אל תת באף עבדך, עזרתי היית, אל תיטשני ואל תעזבני אלוהי אישי, כי אבי ואמי עזבוני,
ואדוני יעשפני, הורינו אדוני דרכך ונחני באורך מישור, למען שורריי, אל תתנני בנפש צרי, כי קמו בי עדי שקר ויפיח חמס. לולא האמנתי לראות בטוב אדוני בארץ חיים, קווה על אדוני חזק ויאמץ ליבך וקווה על אדוני. חפכת, לדוד, אליך אדוני אקרא, צורי, אל תחרש ממני, פן תחשה ממני, ונמשלתי עם יורדי בור. שמה כל תחנוני בשבעי אליך, ונושאי ידי אל דביר קודשך. אל תמשכני עם רשעים ועם פועלי אבן, דוברי שלום עם רעיהם, ורעה בלבבם. תן להם כפעולם, וברוע, וכרוע מעלליהם, כמעשה ידיהם תן להם, השב גמולם להם. כי לא יבינו אל פעולות אדוני ואל מעשי ידיו, יהרסם ולא יבנם. ברוך אדוני כי שמע כל תחנוני, אדוני עוזי ומגיני, בו בטח ליבי, ונעזרתי ויעלוז ליבי, ומשירי אהודנו. אדוני עוז למו, ומעוז ישועות משיחו הוא, הושיע את עמך וברך את נחלתך, ורעם ונשאם עד העולם.